לכאורה זה דבר פלא. יושבים בזין מנחמוב, זין חס מנחמוב, יושבים ביחד בהתוועדות. התוועדות זה זמן של שמחה. הימים האלו זה ימים שאנחנו צריכים למעט, כמו שכתוב במשנה. אז יש מנהג שהתחיל כבר אצל הבעל שם טוב ותלמידיו, שבימים הללו עושים סיומי מסכת כדי שיהיה עניין של שמחה. העניין הזה הוא פלא גדול. במקום שיעדרו בעניין שכתוב בשולחן ערוך שצריכים בימים האלו להתאבל, כמו שנהוג בכל עם ישראל שאין חתונות וכו' וכו' השבוע הזה, אז עושים איזה קונץ כזה שעושים סיום מסכת ושומרים סיום מסכת לתשע סיומים, ועושים בשביל זה התוועדות, כמו שמחפשים חס ושלום לעקוף את ההלכה. יש מה שההלכה אומרת, אז פה אנחנו כביכול מחפשים איזה קונץ, איך אפשר לעקוף את ההלכה, ועושים איזה קונץ. נכון שהקונץ הזה הוא קונץ הלכתי, עובד יהיה מטבל הרבונון, אבל הסמל של יהודי חסיד, שהוא לא עושה קונצים, הסמל של יהודי חסיד, שהוא שומר את השולחן ערוך ומעדר בשולחן ערוך. אז אם השולחן ערוך כתוב שממעטים בשמחה, וזה הפשט הפשוט, ואין עניין יוצא מידי פשוטו, אז מה כל הקונץ הזה שמחפשים לעשות סיומים ולשבת? כתוב, וזה כתוב עד בספרים קדמונים, שהיו נוהגים לעשות סיומים כל יום בתשע סיומים. בחב"ד כבר נהוג מלפני הרבה שנים, שהרב רשב נהג לעשות כל יום סיום, למרות שאולי היה אוכל בשר ולא שותה יין, אבל היה עושה סיום. וזה באמת כתוב כבר עוד הרבה לפני זה, זה כתוב שהיו נוהגים לעשות כל יום סיום. מה התועלת בדבר? עושים סיום כדי שיוכלו כביכול לשבת ולהתוועדות, או סתם לעשות סיום. זה כמו הרבה דברים שנראה בחיצוניות, שהחסידות והחסידים כביכול מחפשים לעשות דברים לעקוף את הדרך הישרה. זה בהרבה דברים רואים את הנקודה הזאת, אבל כאן בתשע סיומים זה דבר שהוא ממש פלא. צריך להבין את זה. מאמר המוסגר בסוגריים, פעם היה התוועדות אצל הרבה בערב ראש חודש מנחם אוב. הרבה היה נוסע לאוהל בערב ראש חודש, כל ערב ראש חודש, והיה חוזר. לפעמים היה התוועדות פתאומית. בדרך כלל ראש חודש מנחם אב לא היה התוועדות. הרב חזר ממש לפני השקיעה,
והיה התחיל התוועדות. כשהרב התחיל את ההתוועדות, דיבר מאמר חסידות. כשהתחילה ההתוועדות, הרב שאל שלכאורה מה זה לעשות התוועדות בתשעת הימים. אז הרב אמר, רציתי לדבר משהו שקשור לתשעת הימים, אבל חיכיתי אולי תשעת הימים יתהפכו לשמחה. אז לא היה ברירה, חיכיתי עד הרגע האחרון. כשהגיע אז דיברתי בזה. אבל חיפשתי על פי הלכה, מה היתר, איזה היתר שמותר בתשעת הימים שמותר ככה להתוועד. אז הרב אמר, כתוב בשולחן ערוך, שאנשים שהם עובדים בכלי זמר, מצד הפרנסה שלהם, אז אלו שעובדים בכלי זמר וזה הפרנסה שלהם, מותר להם אפילו בתשעת הימים לזמר כדי להתפרנס. אז הרב אמר, והפרנסה שלי זה הרי לעשות התוועדות, ככה הוא אמר לעצמו, אז אם אלה זה היתר שמותר לי להתוועד בתשעת הימים. ככה הרב אמר על עצמו, זה בסוגריים. אבל השאלה לגופי של עניין, מה זה העניין שעושים התוועדות? מה הקונץ הזה שעושים התוועדות? בעצם, השאלה ביסודה, צריכים להבין באמת מה זה תשעת הימים, ומה זה שלושת השבועות. האם זה עניין חיובי או עניין שלילי? בפשטות, ודאי שזה עניין שלילי. חמישה דברים שקרו בשבוע עשר בתמוז, ובתשעה באב, וכולו וכולו. אבל מה היה התוכנית המקורית? מה הייתה התוכנית המקורית, איך היה צריך להיראות גם שבעה עשר בתמוז, ואיך היה צריך להיראות תשעה באב? שבעה עשר בתמוז היה צריך להיות יום הכי שמח. ולמה? משה רבנו יורד מההר עם לוחות הברית, אדם נמצא בהר סיני, עולה לשמיים, לא אוכל 40 יום ו-40 לילה, לומד חברוס עם הקדוש ברוך הוא, ויורד מהשמיים, פעם ראשונה בהיסטוריה אדם יורד מן השמיים, ומביא משהו אלוקים מהקדוש ברוך הוא, ובא ללמד את עם ישראל תורה. לוחות הראשונות לא שלט בזה עניין של קליפה, לוחות הראשונות היה דבר שלם, מושלם, לא היה שייך בכלל עניין של לא היה אומה ולשון שולטת בהם. אז בעצם הלוחות הראשונות שניתנו בי"ז תמוז, היה צריך להיות יום טוב הכי גדול. מה אהרון אמר לאלו שבאו לעשות את העגל? הוא אמר להם, חג להשם מחר. ט"ז תמוז, הוא אומר להם, חג להשם מחר. כתוב בכסווה אריזל, שהשבוע ציינו את יום ההילולה שלו, אריזל אומר, האם יעלה על הדעת שאהרון קדוש השם יגיד מילה לא נכונה? הוא אמר, חג להשם מחר. אהרון הכהן ראה שי"ז תמוז זה בעצם יום שכל עניינו זה יום פנימי, יום של שמחה. ומכיוון שהצד של הקליפה ראה שזה משהו גדול, הצד הקליפה התאמץ מאוד לשנות את זה לכיוון השני. אבל מכיוון שהיד היה חג להשם מוכר, אז היה צריך להיות עניין של חג. זה התקיים לעתיד לבוא, היום לעשוי סום ומוכר לקבל סחורם. אז לא עושית לו, וי"ז תמוז יהיה חג. כמו שהנביא אומר ונפסק בהלכה ברמב״ם, כיום אמר השם לבייס יהודו, צום הרביעי וצום החמישי, לא רק שלא יתבטל, אלא יהיה יום טוב ומועדים. זאת אומרת שבתוכנית האלוקית, כמו שהיה התוכנית המסודרת, שבעה עשר בתמוז היה צריך להיות יום שמח, יום שמשה רבינו מביא את התורה. עלה להר סיני, שמעו עשר סדיברס, פורחו נשמוסו. תשע באב, חוזרים המרגלים אחרי שבחנו את ארץ ישראל, אחרי 40 יום שהיו בארץ המובטחת מהשם. והם חוזרים מארץ ישראל, שזה ארץ הקודש, ארץ נצחית, בריז בין הבשורים, והם באים לספר בנו לארץ הזאת, טוב ואורץ מאוד מאוד, חופץ בנו השם, כל מה שאמרו ישוע וכולב. אז זאת אומרת שבתוכנית המקורית, גם שבעה עשר בתמוז, וגם תשעה באב, זה ימים טובים. הקליפה גנבה את זה. מה יחזור לעתיד לבוא? שזה יחזור בחזרה להיות עניין של יום טוב. אז מאז שהבעל שם טוב הגיע לעולם, שכל העניין של הגילי של הבעל שם טוב, זה השכלתא דגאולה, מבחינה רוחנית. מה התפקיד של הבעל שם טוב ותלמידיו? להכין את העולם לגאולה. אז כבר אז התחילו לחפש עיצות איך להראות שבעצם הפנימיות
של השיבוסו בתמוז ותשבוב, בכל התקופה של שלושת השבועות, בעצם זה עניין חיובי. אז זה שעושים סיומים, זה לא שמחפשים לבטל. הסיומים עניינם להחזיר את המצב למה שהיה, לחתחיל לקוידם, קוידם החטא. קוידם החטא זה שלושת השבועות למעלי הוא זה. היו 40 יום, מה זה אם אמרו? ישוע וכל אבא אמרו טוב. נוטלו חלקו. תוי ואורץ מועד מועד. אחרי 40 יום שעברו את כל ארץ ישראל בשליחות של מוישה, בשלוחי של אדם כמויסוי, והשליחות הצליחה. ישוע וכל אבא הוציאו דיבה טובה. והם מספרים, באנו לארץ שהיה על הבריז בין הבשורים. הארץ שהשם נשבע על הארץ הזאת, על ארץ הקודש. ומספרים, היינו פעם ראשונה באים יהודים בשליחות והיו בארץ ישראל לאור כול אור בו. הארץ שהשם הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב. אז בתוכנית המקורית זה היה צריך להיות יום הכי שמח. אז הבעל שם טוב ותלמידיו, שהם טעימה של הגאולה והכנה לגאולה, אז הם כבר עכשיו מחפשים את העיצות. נו, וזה כבר לפני 250 שנה. זה 21 ימים של שמחה. בעצם זה היה צריך 21 ימים של שמחה. אז אנחנו יושבים עכשיו בסיום של הג' שבועס, אז יש עושים סיום הפשט אולי גדריבני של היום. אנחנו הרי יודעים שהתוכנית המקורית הייתה שזה יהיה ימים שמחים, וככה יהיה. אז יש לנו הבטחה ופסק דין, הבטחה של נביא ופסק דין ברמב"ם. אז אנחנו עושים סיום, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להחזיר את זה למצב התקני. אנחנו לא מחפשים לברוח, מחפשים להחזיר את זה לתוכנית המקורית. חיים לחיים. למה זה דווקא סיום? אחרי שיאכלו קצת את הצ'ונט, אז נוכל להסביר את זה יותר טוב. שיו ושמחו לכאורה הרי הימים האלו בפשטות הרי צריכים להתאבל על בית המקדש. מה הפשר? הזכרת את אבננזר. יש לפני זה כתוב בגמרא שהיה מקרה, בגמרא במגילה כתוב שהיה מקרה שתשבו אוכל בשבת ודחו את זה ליום ראשון. אז הגמרא יש מחלוקת בין רבי לחכומים מה עושים בכזה מקרה. רבי אמר, אוהל ואיתכה איתכה. חכמים אמרו לו, נתקבלה הלכה כחכמים. מה הפשט אצל רבי
שהרבי אמר אויל וניתחה ניתחה. מה פרוש אויל וניתחה? אני לא מבין. בית המקדש נחרב ונחרב, וצריכים לצום, אז מכיוון שזה שבת, אז לכן אויל ויתחה איתכם. מה הסברה של רבי? אז יצא בשבת, אז לכן צריכים לדחות את זה? פשט של הדברים עמוק מאוד. לפי דעת רבי, מה זה שבת? שבת זה זמן שיהודי מתקרב להשם. זה שבת. שבת אותיות תשב. כל העניין, כל שבת זה תשובה. שבת עושים תשובה על מה שהיה כל השבוע. היום שחוזרים בתשובה זה שבת. כל השבוע לא חוזרים בתשובה, כל השבוע אומרים וידוי. הזמן שחוזרים בתשובה בפועל זה שבת. יש שאתה אומר אני רוצה לחזור בתשובה, יש מתי שאתה חוזר בפועל. כל העניין של שבת זה להתקרב יותר להשם. מה זה צום? צום זה זמן של עת רצון להתבונן מה היה. ועכשיו אני על ידי עניין של צום ותענית, אני פותח את הלב שלי לעבודת השם. כשאדם נמצא עם בטן מלאה יותר קשה לו, הרבה יותר קשה. אז כשאדם נמצא בצום, אז זה מורר אותו לחשוב, ואז הוא יותר מתעורר. הוא מנצל את העת רצון של הצום. על איזה תיקרו, איס רוצן. זה עת רצון. היום, והמצב הנפשי של האדם. אז יש פה גברי וחפצה. יש את היום, שהיום הוא עת רצון. יום של צום שנקבע. יש מה שהאדם מכין את עצמו. בצום, המנהג. ככה אצלנו המנהג, וככה המנהג שכתוב בזוהר, שהולכים להתפלל בקברי צדיקים, לא אוכלים לפני זה. לא הולכים אחרי שאוכלים. זה יום אחר. אפשר לשתות משהו, אבל לא אוכלים. לא משנה מתי שאוכלים. יש אנשים חלשים וכו', אבל אנשים בריאים לא הולכים. אתה לא בא להתפלל, אתה בא להתפלל במקום שאתה רוצה להתעורר, מקום שזה מקום מנוחת הצדיק. אז אצלך זה יום של תשובה, יום של התעוררות. אז אתה מגיע לפני זה. הרבי שהיה נוסע לאויל וחיה חוזר ב-10, 11, 12 בלילה, פעמיים בשבוע, היה, כל יום היה צם, פעמיים בשבוע. וככה מנה גם היום כולם, כל מי שנוסע לאויל של רבי, לא, אחרי האוכל, אפילו אם תואמים משהו, לא נוסעים. רק יש איזה פיקוח נפש, אבל אין דבר כזה. פעם מישהו אמר לרבי שהוא אכל, והוא הלך, ואמר לו, רחמון הסבדר, רחמנות עליך, שהלכת אחרי שאכלת. כשאדם צם, אז בפשטות, אז הוא יותר, אז הוא יכול יותר להתעורר ולהתקרב יותר. באופן עמוק יותר, לשאלה, יש אנשים שיש להם אמונת צדיקים, ונוסעים לקברי צדיקים, בפשטות, בתמימות. הם לא יודעים מכלום. יש אנשים שנוסעים, איך אומרים, אני רושם וי. יש אדם שנוסע כי הוא רוצה להתחבר, להתקרב, אז זה לא שאיך אומרים, משעמם לו, הוא נוסע. נוסע, הוא מכין את עצמו, הוא עושה משהו כדי שהוא רוצה, באמת רוצה להתקרב. יש פה איזה עבודה פנימית. זה לא, איך אומרים, בוא ניסע, למה לא? נוסעים, אפשר לנסוע. הנסיעה דורשת משהו. לפעמים עדיף לא לנסוע משהו, לנסוע סתם ככה, איך אומרים, נסעתי על הדרך, נכנסתי, למה לא? נוסעים לבילוי רוחני, ששומרים, אין מה לעשות הלילה, אז ניסע למירון. זה לא הולך ככה. אם אדם רציני, הוא צריך שכנה. שכנה, זה מצד האדם. ככה לכתחילה. ככה צריך להיות הסדר לכתחילה. נו, אז רבי אומר, אויל וניתחה ניתחה. מה זה אויל וניתחה ניתחה? רבי אומר ככה, יהודי שנמצא בשבת ומציין את השבת כמו שצריך, ובאמת אצלו השבת זה שבת של תשובה. מה פשוט תשובה? לא שבשבת הוא בוכה. שבשבת אתה רואה שהיהודי הזה חזר למקום הטבעי שלו. המקום הטבעי של היהודי זה נשמה יתרה, זה גילוי אלוקוס, זה תפילה, זה לימוד חסיד, מה זה שבת? שבת זה יום שיהודי מתנתק מכל אב לא ילו מה זה. אתה לא יכול להזכיר לו, אפילו במחשבה, עניין שקשור עם עולם הזה. הוא לא נמצא שם. אי אפשר לדבר איתו לא על ביזנס ולא על פוליטיקה ולא על שום דבר. הוא אומר, אני לא יכול ואני לא רוצה. זה לא עולה לו במחשבה. מה פשט המאורץ, היינו משקר בשבס? הרי מדובר על מייסרס. זאת אומרת, אפילו עם הארץ בשבת לא משקר. לא משקר. כי הוא קדושת השבת עליו, הוא אומר, מה שבת? כל השבוע אני בעובדין דחול. שבת הוא נמצא במקום יותר מרומם. אז שבת זה תשובה. אתה שב, שב. אותיות שב, אתה שב למקום שלך. שם יסירה, אתה שב. זה כל יהודי באיזה מדרגה שלא יהיה, השבת אצלו זה התרוממות מוחלטת. כמה שיהודי יותר מנצל את השבת כראוי, אז השבת אצלו עוד יותר תשובה, ועוד יותר תשובה, הוא חוזר. לשון הקבלה, השבת זה עלי הסוילומס.
העולמות מתעלים, יונקים ממחשבה. כל השבוע העולמות יונקים מדיבור. בשבת העולמות יונקים עולם המחשבה, עולם יותר גבוה. וגם אצל האדם עצמו, בשבת האדם יותר חושב, יותר חי, יותר מתפלל, נמצא בעולם יותר גבוה. אז רבי אומר, רגע, כל העניין של הצום, מה זה העניין של הצום? שיהודי יחזור לתשובה. יזכר, יש בית המקדש, הוא יבקש על בית המקדש, הוא יתפלל על בית המקדש, הוא יהיה עצמו בבית המקדש. זה התפקיד של תשעה באב, להכניס את בית המקדש לתודעה, לחיים שלנו, שצמים האדם נזכר בכל זה. רבי אומר, יהודי שנמצא בשבת, אם תשעה באב חל בשבת, יהודים אומרים, רגע, היום זה תשעה באב, בעצם זה יום שחשבון בית המקדש, פועל הוא נחרב, אני כרגע בשבת, אני רוצה להיכנס יותר לבית המקדש, להיכנס לקדושה שנמצאת בתוכי. נשבע הקדוש ברוך הוא שלא ייכנס למעלה, שלא ייכנס למטה. אבל קודם אני צריך להכניס את הקדושה בתוכי, שאני הבית המקדש ואני בשבת, את העבודה הפרטית והאישית שלי. אז רבי אומר, אם יהודי נמצא בשבת, כל מה שהצום יכול לפעול, השבת יכול לפעול פי כמה וכמה. שבת הרבה יותר נולד, שבת דוחה את הצום. הרי גם לדעת חכמים זה דוחה את הצום. זאת אומרת שאסור לי להזכיר שום עניין של אבלות. אז רבי אומר, העניין הפנימי נמצא. במילים אחרות, רבי וחכמים, הסברות המחלוקת שלהם, האם יהודי שנמצא בשבת, והוא מנצל את השבת כדבוי, האם הוא צריך לצום או לא? רבי אומר שככה זה וחכמים מודים לו. חכמים אומרים, אבל רוב העולם עוד לא אוחזים בדיוק במקום הזה. אז יהיו ולא אוחזים, אז צריכים. ואיך שלא יהיה, גם לפי חכמים, זה השבח את טיימס. זה פחות, בעל בריס יכול לאכול, זה כבר לא זה. האיס רוצן של תשמוב זה שבת. יום ראשון זה כבר משהו אחר, אבל היות וצריך לציין, אז מציינים את זה, היות ועדיין נמצאים בגלות, ואדם נורמלי שהוא לא אוכל, אז הוא עוד יותר בפשטות ומתעורר. אבל לו יצויר שאדם מתעלה ונמצא במקום הזה, יש לו בשבת הכל. במילים אחרות, הצום זה רק כדי להשלים את מה שלא עשינו בשבת כדבוי. אם עושים את השבת כדבוי, אז הצום זה מכיוון שצריכים לצום. צמים, שצריך לצום. זה עניין אמיתי, הלכתי, על פי הלכה צריך לצום, אבל העניין בעצם, בפנימיות העניין נפעל על ידי השבת באופן יותר חיובי. זאת אומרת, צריכים להתבונן בחורבן. מה צריך להתבונן בימים האלו? על החורבן הוא איך לבנות את בית המקדש. אם אינו צריך לחשוב איך אני בונה, שזה נחרב אני מבין. שאלה איך אני בונה את בית המקדש. איך אני בונה? אני מבין שהוא לא נמצא. מה זה בית המקדש? בית המקדש הפירוש שאני חי עם קדושה. זה הפשט בית המקדש. יהודי חי עם קדושה. מה זה תיקון חצויס? תיקון חצויס זה לבכות על העירת שמיים שלי שהיא לא מספיק. יש גינוק לבדיק. הירושלים שלי. מה עם ירושלים מסחור? הירושלים שלי. יש ירושלים, יש ירושלים הפרטית שלי. עיר השלמה. שעירה פנימית ועירה חסידית ועיר השחת. עירת רוממות, עירה שלמה. אדם אומר, תשמע, אני לא נמצא בעירת שמיים שלמה, אני לא, חסר לי בזה. הוא בוכה על זה שהעירת שמיים שלו היא לא עירה פנימית, לא עירה שחסר, ואם כן, אז הוא יראה בגלל איזה סיבות חיצוניות, אז על זה הוא בוכה. אז שיהודי נמצא בשבת והוא חושב על בניין בית המקדש, על הכיוון החיובי, ומנצל את כל הימים האלו, הסיומים וכל מה שעושים, זה לא כדי לא לזכור, זה כדי לבנות את בית המקדש. זאת אומרת, יש זמן שמתעסקים בחורבן, ויש זמן שמתעסקים בבניין. לפני הבעל שם טוב, התעסקו הרבה הרבה בחורבן. אחרי גלות כזה ארוכה וכאלו דברים, החורבן כבר התעסקנו בזה הרבה. ועדיין צריכים לנהוג בכל המתנהגים על פי הלכה בפשטות, מה השאלה. אבל עיקר ההכנה צריך להיות על הבניין. יש לא זוכר מה מגיד מקוזמיש, אחד הגדולים, שמדברים על ליטחו, לדחוק את הקץ. זאת אומרת, אבל גדולי ישראל אמרו קץ, אמרו קיצים, אז הרי לא צריך לחשב בכלל. אחד הפירושים שמובא בפשטות, משל, שמתי שיוצאים לדרך ארוכה, ומיד שואלים מתי מגיעים ליעד, מה אתה שואל מתי מגיעים ליעד? רק עכשיו יצאנו לדרך. אבל מתי שמגיעים כבר קרוב ליעד ושואלים מתי מגיעים לדרך ועושים חישובים, זה 100%. שמתחילת התשעה ירחי לידה ששואלים לו, אז מתי היא תילד? מה אתה שואל מתי זה תילד? נמצאים מתחילת התשעה ירחי לידה. שנמצאים בסיום ואומרים זה כבר אחרי הסיום. אומרים לו, אז נו, איזוון, ון, מתי לפי החשבון זה צריך להיות? כזה חשבון, כזה חשבון. אז אדרה, ובזה אתה אומר, אני מחכה ואני מצפה. אז מה שדיברו הרבה על החורבן והתעסקו הרבה בחורבן,
זה היה החלק שהיו צריכים. היום עיקר העניין זה לחשוב על הבניין, שזה נחרב, זה נחרב. אתה אומר, ומה אני יכול להתעסק עם הבניין? אז הבעל שם טוב שהניג את העניין של הסיומים, וכל העניין שמחפשים לעשות עניין של שמחה שעל פי תורה, הכוונה לומר להביע את האמונה שאנחנו בונים את בית המקדש היום. שיהודי זוכה לסיים מסכת, אז הוא זוכה לבנות את בית המקדש. הוא מתעסק בעניין של לימוד תורה וזכה לסיים. אז הסיום הזה זה סיום כמו שצריך לסיים את הגלות. הוא סיים עניין בתורה שנבנה מזה עניין שלם. הוא עושה דברים חיוביים שבזה הוא בונה את בית המקדש. הוא מתעסק בבניין של בית המקדש. זה מתאים לכל כל היסוד של חסידס, האם להתעסק בסור מרע או בעשה טוב. ודאי שצריך להיות סור מרע. ודאי שצריך להתנהג בכל המנהגים שצריך להתנהג, על פי פשט. לא מקילים ראש בשום מנהג. אבל מצד שני, אתה צריך כל הזמן להיות עסוק בעניין של הבנייה. סיפרו ששני חסידים היו נפגשים. אחד היה בוכה כל הזמן, ואחד היה שמח. שאלו אחד למה אתה בוכה ולמה אחד אתה שמח. אז אחד אמר, אני כל הזמן מתבונן, שכתוב שהנשמה הייתה למעלה תחת כיסא הכבוד וכאן אני נמצא בגוף עם כל העניינים של עולם הזה, אז אני נזכר בזה, אני חושב בזה, אז זה מכאיב לי. שאלו את שניהם, למה אתה שמח? ואני רואה איזה עלייה נפעל על ידי למה זה. מה נפעל על ידי למה זה? איזה דברים אפשר לפעול על ידי למה זה? על דרך רבקי ובסוף מקס. אלו צוחקים. הבעל שם טוב וכל החסידס גילה בעולם שההכנה לקראת הגאולה זה התעסקות יותר בחלק החיובי של הדברים. כי בעצם הימים האלו ימים מאוד מאוד טובים. והם יחזרו להיות ימים טובים. הרי הפשט, אתה אומר, אם זה חורבון אז זה יתבטל. למה צריך להיות ימים טובים? איפה מצאת כזה דבר? אתה אומר, היה צום, היה חורבן. לא רק שזה יתבטל, יהיה ימים טובים. למו ידים. למה לא ימים טובים? בסדר, אז גמרנו, נגמר. אין על מה להתאבל. בזמן שהתאבלנו ביום שנחרב הבית, צריך לעשות יום טוב. הבנתי, יותר לא נציין את זה בתור חורבן. ברוך השם, בית המקדש נבנה. ומה אתה שמח ביום הזה? הרי 1900 שנה היית בגלות, ושם זה נחרב. כי בפנים הזה, זה לא העניין האמיתי שלו. גם בזמן שזה החורבן, זה לא העניין האמיתי. זה משהו שבחיצוניס. בעצם זה לכתחילה היה צריך להיות טוב. מאיר עליל על בני אדום, נייצר מזה עניין בלתי רצוי. כדי שיהיה משהו עוד יותר מתוק. שלושת השבועות בעצם זה האמירה היהודית, תסתכל על הפנימיות של העניין. כמו שכל העניין של חסידות תסתכל על הפנימיות של הדברים, עם העניין החיצוני, העניין החיצוני הוא נשאר משהו, אבל כל ההסתכלות צריכה להיות הסתכלות פנימית על האדם, על העולם, על המציאות. מה הבעיה? למה אנשים כועסים? למה אנשים מאוכזבים? כי מסתכלים על דברים בצורה חיצונית, ובצורה חיצונית דברים נראים איך שהם. אבל אם אדם מסתכל יותר בפנימיות של הדברים, הוא חי את הנקודה הפנימית של הדברים, כשאדם חי את הנקודה הפנימית של הדברים, הוא אומר, רגע, יש כאן בעל הבית, יש פה איזו נקודה פנימית. אדם הולך לישון, אתה אומר, הוא הולך לישון, השינה בשביל שהוא יקום. אבל חיצוניות, השינה זה דבר שהוא לא מתפקד. בפנימיות, הפוך. אז הכוחות חוזרים בחזרה בפנימיות והוא צובר כוחות, זה מהלך טוב מאוד, ועד הרבי מזה הוא נהיה במטרה שהוא יהיה הר. אז הוא ישן מה שהוא צריך, אבל שעת השינה בחיצוניס, אז זה שינה, אז הוא נוטל ידיים. מצד שני, הנשמה עולה לגן עדן, היא נמצאת למעלה, אז מה, אתה בוכה? היא לא לגן עדן וגם בגשמיס אתה צובר כוחות. אז אתה נוטל ידיים בבוקר ואתה הולך לישון. הלכת לישון בחיצוניס, באותם רגעים אני לא נמצא בעירני. אז על זה אני בסוף היום אומר, אני צריך ללכת לישון עכשיו. אני כרגע לא יכול לעבוד את השם בעירנות מוחלטת, כמו שעבדתי עד עכשיו. אבל זה רצון השם. ובעצם הנשמה שלי כרגע עולה למקום טוב, ומוסר דין וחשבון, קבלת כוחות. הגוף שואב חיים בגשמיס. אז עוד פעם, כל הזמן חזור על אותו נקודה, אם נסתכל על עולם בחיצוניס ובפנימיס. וזה יסוד בכל פרט ופרט. אנשים אומרים לך משהו, ואתה כועס. נו, זה בחיצוניס. כל הכועס כאילו אוהב דוד זורר. הוא פגע בי והוא אמר לי, מה זה כאילו אוהב דוד זורר? כי אתה מסתכל בחיצוניס. הוא אמר לך משהו, רגע, מי אמר פה? הוא אמר, מלמעלה אמרו, איזה מסר רצו להגיד לך בזה? מה רצו לחנך אותך? מה רצו לבדוק אותך בזה? אולי אם תעשה עבודה על החלק הפנימי, הדברים החיצוניים, אנשים מחפשים המון קונצים להתפטר מהחלק החיצוני. כל מיני קונצים. הם לא קוראים מה מספרים להם בתור זה. מה רוצים להגיד להם בפנימיס? אז בעצם זה חוזר לאותו נקודה שכל הזמן חסידס אומרת, יהודי תסתכל על העניין בפנימיס, מה העניין הפנימי. זה לא במקום להכי חלק החיצוני. זה לא במקום.
שהולכים לישון אחר כך אומרים קריא שמע וצריך לטול ידיים. וככה כל נקודה יש את החלק החיצוני והפנים. ואם נתבונן אנחנו נראה שכל הנפילות של האנשים, הכל זה מכיוון שמייחסים לחיצניס חלק מכובד מאוד. פגעו בכבוד שלי ופגעו בזה ופגעו בזה ואוף. אתה אומר לו, רגע, תמתין לרגע, אתה מאמין שיש פנימיס, אז מה, לא מבין. כל כך הרבה אתה פגעו בך בזה ופגעו בך בזה ופגעו בזה, בסדר, רגע. מה החלק הפנימי של הדברים? זהו. יש כאלה שפוגעים בך, פוגעים לך בפנימיוס, מה זה נראה? בפנימיס של היהודי אי אפשר לגוע, אתה יודע, אפשר לגוע. מתי שהחיצניס נהפכת לפנימיס. זה קורה אצל המון אנשים. כן, יש, החיצניס נהפכת לפנימיס, והחיצניס הזאת זה פנימיס, אתה יודע, זה כמו, אתה יודע, מישהו לכלך לך את זה. בסדר, לכלך לך את זה. הוא לא לכלך לך את הנשמה. לכלך לך את זה, גיבל. לכלך לך, בסדר. אתה רואה שאחד, רבע שעה אחר כך מנקה ומסתכל, הלוך הזו, נגעו לו, זה הפנימיס שלו. החליפה שיש עליה קטם, סיגמר, נגעת לו בעצם פנימיס נפשי, זה מה שהוא. סיפור, מה איזה שאויו? הזכרתי סיפור טוב, סיפור הזה שמעתי מרב שולם פזמן. סיפר שהיה בחור בישיבה אצל הרבה, היה איזה גביר גדול, הישיבה הייתה בכל מיני דירות, היה איזה גביר גדול שכתב ירושה לישיבה, כאיזה בניין, בבטפורד כתב, כי זה היה שמחה גדולה. והבחורים הצליחו לעבור לפנימיה נורמלית, בית. אבל זה היה באותם שנים, בשנות היהודים, זה היה אחרי שהיו ממש ככה במקומות מאוד... נו, ונכנסו למקום, והגביר הזה היה בטוח שהוא נתן כזה דירה חשובה, בית, וסתום, יכבדו אותו, וכמובן חיבדו אותו וכו' וכו'. נו, בחורים יושבים ביחד בישיבה, לומדים. המנהג בליל שישי יושבים ביחד, לומדים, ואחר כך מתוועדים. הם היו בחורים ככה, חסידי של חבר'ה כמו שצריך, והם התוועדו. התוועדו, הרב באותם שאני דיבר לצאת לשליחות, ומה בחורים מדברים? דיברו על הנושאים שהרב מדבר, ועל זה. היה איזה לילה שהם ישבו ככה בהתוועדות, לא יודע כמה בחורים היו, לא היה קהל גדול, 10-15 ישבו. ישבו עד הבוקר. הגביר הזה, יום שישי, היה לו איזה חופשה, והיה לו איזה פגישה במנהטן, והוא שמע שזה נהפך להיות ישיבה, ואמרו לו, לומדים שם תורה, וזה. בקיצור, יש לך זכויות בלי סוף, ככה הוא קיבל את המידע. הוא החליט לעשות הפתעה ולראות מה קורה במקום שלומדים תורה, ומה קורה שם במקום. וכמובן, הוא עשה הפתעה, והוא הגיע, היה לו בדיוק פגישה, הוא לא רצה להכשיל. הוא אמר, הוא רוצה לראות, אני שמעתי, נתתי לפני שנה את הבית, וזה, וקיבלתי הודעות שלומדים שם, וזה. קיצור, הוא רוצה לראות, ואיננו שחזנו, לראות מה שקורה. קיצור, הוא הגיע ביום שישי בבוקר, והחבר'ה עוד היו שם בסוף ההתוועדות, הוא הגיע ושאול, היה לילה שלה, ישבו לילה של עבודת השם, לילה של תיקוך צורס, עם כל הדבר, כל מה שעושים בהתוועדות, כל העניינים הפנימיים. הוא מגיע בבוקר, הוא רואה שולחן, השולחן שלנו זה, איך אומרים, זה שולחן מלוך, הוא רואה איזה תוצח פה ולכלוכים על הרצפה, בקיצור, הוא ראה איך שנראה ביס המקדוש אחרי השחיטה של כל הקורבנות. אתה רואה, נכנס לביס המקדוש אחרי השחיטה של כל הקורבנות, אתה רואה דם, אתה הכל, הרצפה, הכל מלוכלך, הוא רואה את בית המקדש מלוכלך. בקיצור, הוא התחיל לצעוק, הוא התחיל לצאת מהכלים, שיקרו אותו, וזה מה שעושים פה, זה בחורים שלא יודעים מה החיים שלהם, וזה, יורד דיבורים, וקיצור, הוא ראה איך שנראה. קיצור, מגיע מישהו, והבחורים לא ידעו איך לאכול את זה, ומה עונים, והם היו כבר אחרי לילה של תיקוך צוס וכזה עבודה, שאין עם מי לתקשר, אתה מתקשר עם נשומס באצילס, הוא נמצא באסי וצריך לתקשר מפה. קיצור, היה שם איזה בחור, בחור חסידי, נמצא איתנו היום שליח של הרבן, ברל שם טוב בדעתו, אבל הוא לא האמין בחיצניס, הוא האמין בפנימיס. התחיל לדבר לו, מה אתה מדבר פה? אנחנו יושבים ולמדנו, ועכשיו זה היה, אמרנו קצת לחיים, והוא אומר, אבל איזה לכלוך יש פה, איזה לכלוך יש פה, איזה, מה קורה פה, מה לכלוך שיש, איזה שמוץ איפה דרך ארץ, זה אדם אמריקאי עם כל הכללים. קיצר, הוא מצא על מי ליפול אחרי לילה שלם של עבודת השם. המחור הזה ראה שאין לי מי לדבר, אז הוא דיבר איתו בעברית. אמר לו, תשמע, את השמוץ שיש פה, עכשיו פה בחדר, אני קורא לאיזה שוורצר, לאיזה קושי מהרחוב, תמורת $10 הוא מנקה מבריק את הכל.
אבל את השמות שיש לך בנשמה 50 שנה ייקח זמן לנקות. ככה הוא אמר לך, הוא היה חן אחד. איזה אברה, האדם הזה בחיים לא שמע שמוץ בנשומת, ואומר לו שמוץ. אמר לו, מה שקרה פה לכך זה אפשר לנקות אחד, שתיים, אתה מבין מישהו לנקות? קיצור, הוא הבין שזה חבר'ה רציניים, שאם מישהו יכל להגיד לו כזה משפט, קיצור, הוא חזר אחר כך והסבירו לו, הוא נהיה, ונתן אחר כך עוד. הוא נתן אחר כך עוד כמה בעניינים שינקו את השמוץ של הנשומת. בהתוועדות, אדם נכנס להתוועדות, מספרים שמישהו נסע מקוצק, נסע והגיע שם לבית מדרש, נסע, והוא ראה, הגיע למקום שהיה התוועדות, אמרו לחיים, כמו חורסי ששטיבל. אז הוא, אז אמרו לו, סיפר לו, היה פעם יהודי שהיה בגליל ונסע לבית המקדש, ואמרו לו, בסוף הוא הגיע, הוא ראה שוחטים קורבנות, הוא אמר, כזה בית מחיים יש לי גם בגליל, לא הייתי צריך לנסוע עד לשם, אפזל, לא הייתי צריך, כל אחד רואה איפה שהוא נמצא. חסידס בא לתת ליהודי את ההסתכלות הפנימית על הדברים, וזה כל יום ממש, אבל זה כל יום ממש. מישהו אומר לך משפט, אתה פוגש מישהו, מישהו אמר לך, ואתה צריך לראות, רגע, תראה במה פגעו בך, במה נפגעת, זאת אומרת, נגעו לך. מישהו אומר לך, תשמע, בסנישט כחסידי שריד, דודם סנישט, נפגעתי. אוקיי, בסדר. הוא אמר לה, אתה לא מתפלל כמו שצריך, אתה מתפלל כמו בעלי בוס, אתה מתפלל, נישט, אתה... זה פגע בך, נו, בסדר, זאת אומרת, זה אני, והוא פגע בי בחלק שזה אני. הוא באמת, אתה אמר לי משהו שזה, איך אומרים, זה נגע בי בעצם. וזה, השני אומר, בסדר, כדאו, השני אומר, תשמע, אתה לא מספיק חברה, אתה לא מתמצא בפוליטיקה. והוא אומר, אני לא מתמצא, אני יכול להגיד לך בדיוק מה הוא אמר לו, ומה הוא ענה לו, ומה, אני יודע בדיוק, אני ביררתי את כל הפרטים, מה היה שם, אני יכול לספר לך את כל העובדות מה שהיה. והוא מספר בכזה, בסדר. פגעו ואמרו לו שאתה לא יודע את כל העובדות עם כל הלושנורס שבעולם. ואומרים, אני יודע 100%. ואתה איך וייס, איך וייס. שאני אומר, לא יודע, לא מעניין אותי. השאלה של פנימיס וחיצניס זה שאלה לאורך כל הדרך, לאורך כל הדרך. שהפנימיס כמו שצריך גם החיצניס. אינן דרוורטר. יהודי שחי את הפנימיס של שלושת השבועות, אז החיצניס אתה תראה אצלו שהוא מהדר קלק וחמורה בכל הפרטים שכתוב בהלכה ועד הסוף. ואתה רואה שהיהודי הזה החיצניס, הפנימי שלא אומר צריך לבנות את בית המקדש, צריך לבנות. צריך להתעסק בבניין המקדש. צריך להתעסק בבניין המקדש. על החורבן נדבר, אנחנו נדבר, נדברנו, כל יום זוכרים מי? חורבן, מה? דבר על הבניין, מה אתה צריך לעשות. הסיומים, וזה מה שלומדים בשלושת השבועות על עניין בית המקדש, כל יום שנפגשים צריך ללמוד משהו בעניין בית המקדש. הרבי ביקש שלמדו כל יום, וגם זה דבר שהיום כל ילד יודע איך היה נראה בית המקדש, איך נראה, תמונות, מסכת תומת, במידס. זאת אומרת, נתעסק בעניין של הבניין. ריבונו של עולם, אנחנו מתעסקים כבר, אנחנו בסוף התהליך. אנחנו רוצים לדבר על החלק הפנימי והחיובי. אז הסיום זה לא לברוח מזה, זה לא לברוח, תעסק בבניין. תעסק בבניין. שאלה, איפה מניחים, איפה משקיעים את הראש? משקיעים בבניין או משקיעים רק בחורבן? זה לא אם משקיעים בחורבן, לא משקיעים בבניין, משקיעים בבניין, לא משקיעים בחורבן. החורבן, איך אומרים, זה בעצמותינו. זה נמצא, אתה לא צריך הרבה. לא צריך הרבה. אבל להתעסק בבניין, בחלק הפנימי צריך. לחיים, להתעסק בבניין. יפרח ביום רוב צדיק. Ay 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 ay
איפה ואי למזל. תהיה. נו, אז מה צריכים לעשות? מה יהודי צריך לעשות בתשעה באב שחל בשבת? מה יהודי צריך לעשות בכזה קביעות? השבת, שזה יוצא תשעה בו בשבס, אז זה יום תפשחול בשבס. מה פשט זה יום תפשחול בשבס? הרי בעצם תשעה בו, כמו שאמרנו בתוכנית המקורית, זה יום תף. שזה חל בשבת, אז זה יום תפשחול בשבס. יום תפשחול בשבס זה שמחה לא רגילה. גם שבס וגם יום תף ביחד. זאת אומרת, אנחנו השנה מציינים את תשעה בו, לפי התוכנית המקורית ולפי איך שיהיה לא עושה דלווי לפי הספר, לפי איך שצריך להיות באמת, לא לפי איך שהקליפס והסמכמם גנבו את זה. לפי המקור היה צריך להיות יום שמחה הכי גדולה, טוי ואורץ מאוד מאוד, חופץ בונו השם, חוזרים מרגלים, מצליחים, לא עושה דלווי, זה שמחה עצומה. כתוב בטור, יתשמר תקשיב, כתוב בטור, שיסביר גם לי. אמרתי לו שאני מפחד שהשנה הולכים לצום עם מצפון. בכלל לא יצאים לצום. אנחנו עכשיו נמצאים בתנועה שעוד לא יודעים בינתיים שיש צום. בינתיים עוד לא יודעים שיש צום. אנחנו בינתיים נמצאים בתהליך שעדיין אין צום. אין צום. איך היא כן? שבס. אז זאת אומרת, אנחנו השנה מחזירים את העניין איך שהיה כמו שצריך. ומכיוון שכל כך הרבה שנים הצד השני גנב, אז אנחנו צריכים לנקום בו כמו שצריך. אז השנה שיטיש בו שחול בשבס צריך להיות הגוטר נקום. מה זה נקמה טובה? צריך להתוועד כמו שצריך. צריך להתוועד כמו שצריך. יש דבר מעניין בהלכה. התשמר את השיר. אולי הרב נשאר פה כבר אין מה איתנו בשבת. להתוועד או להתפלל? התפילה זה התוועדות. התפילה זה התוועדות. תפילה טובה, יש התוועדות עם הקדוש ברוך הוא, יש התוועדות עם חסידים. מה זה תפילה? תפילה מתוועדים עם הקדוש ברוך הוא, מפברנט מדי משתרלה. שפתם, מה שלא הספקתי להתוועד איתו. רגע. כתוב בטור שהסימן, אם רוצים לדעת מתי יכול לחול תשעה באב, אז כתוב בסור, את בש. ביום שחל א' דחג הפסח, יחול תשעה באב, בין בשנה פשוטה בין בשנה מעוברת. מצאו סימן ביום שיחול. אתה רוצה לדעת מתי יחול? זה לא סימן סתם. סימנים אפשר לעשות הרבה סימנים. הסימנים האלו הם סימנים, לא סימני היכר, זה לא סימני זיהוי, זה סימנים שמבטאים את העניין. יש ברוקת שובר מה זה סימונים. האם סימנים זה זיהוי או סימנים פועלים? זה סימן של המהות. מפרסס פרסה ושיסה הססה זה סימן זיהוי של בהמה טהורה, או שזה פועל את הטהרה? סימנים באבידה זה לא פועל את האבידה. סימן באבידה, היה לי חוט, זה לא פועל את המציאות. זה סימן זיהוי. אבל סימני טהרה זה פועל את העניין. שיש בשס סימונים, מודפסו בתוך השס, זה לא סתם סימנים. זה סימנים שיש באריזל ויש דברים מופלאים על הסימנים האלה שכתוב, זה לא סימני היכר תזכורת. זה עניינים שלמים יש בסימנים האלה. עניינים שלמים. יש ספר היום שהוציאו לבאר על פי חסידס. סימנים. אבל זה דבר, זה מופלא, הסימנים הללו. אתה יכול לעשות הרי סימן על כל דבר. איפה כן כתבו סימן, איפה לא כתבו סימן. אפשר לכתוב על כל שלוש שורות בסימנוך. מתי כן, מתי לא, ואיזה סימן. ואמר לו, יש שם בקסובס, נו, שלוש, אותו סימן בהיפוך מילים. כזה סימן, כזה סימן. אותם דברים. זה שאומרים שתשעה באב חל בימי א' דחג הפסח, כי בעצם השמחה של תשעה באב צריכה להיות כמו א' דחג הפסח. בתוכנית המקורית, היום הכי שמח בשנה זה יציאת מצרים. נגלו עליהם מלך מלכה מלוכים, נהיינו לעם, יצאנו מעבדות לחירות. התחלת הגילוי של מתן תורה, מתי התחיל? ביציאת מצרים. יציאת מצרים זה נהיינו בני חורין בעצם. מהר"ל כותב, לא תחול עבדות על עם ישראל לעולם. בן חוירין, אתה נהיית בן חוירין בעצם. יציאת מצרים, כל היום מזכירים את זה. א' דחג הפסח זה ההתחלה. ההתחלה של עם ישראל זה א' דחג הפסח. תשעה באב זה בדיוק אותו דבר. דבר שני כתוב בהלכה דבר מופלא. כתוב בשולחן ערוך, מובא אפילו בקיצור, שבשבת שחול תשעה באב מותר בסעודה השלישית לעשות סעודה אפילו כסעודה שלמה בשעתיים.
מצאת איפה מקום כל שבת כתוב צעיר, בשר שמן, יין ישן, צריכים לענג את השבת. איפה כתוב בהלכה שצריכים לאכול אפילו כסעודת שלמה בשייטוי? בשבת תשבוב. זאת אומרת, השבת הזאת היא מכיוון שזה יום תבשחול בשבת, זה מעין לא עושד לא בוי, זה לפי התוכנית המקורית. אז אם אתה תחגוג את השבת כמו שבת רגילה, אני לא מתכוון בפשטוס, איך שמובן אצל חיצניס, שיוכל עוד סלט. אם הוא יחגוג את השבת הזאת כמו שכל שבת, זה הוא חגג שבת. בסדר, אז מה זה, אז מה זה התשבוב שחול בשבת? ומה זה הקור אוהל המועד? ומה זה א' דחג הפסח? איך אתה מביע שאתה מאמין ששבת אסתי אשתו שכביכול התשבוב עצמו חוזר בתשובה? התשבוב חוזר בתשובה, הוא חל בשבת. זה יחתימצא של שנה מיוחדת, שהתשבוב אומר, זה עת רצון, שהתשבוב נמצא כמו התוכנית המקורית. אז בפשטות, מה הכוונה לומר? שתשעה באב כזה, אם מדברים כל יום על בית המקדש, מה צריך להיות בשבת כזו? בסעודת שבת צריך לדבר על בית המקדש. היום בדור שלנו, שזה דור של הגאולה, ילדים, נערים, בנים, בנות, לא משנה, צריכים שידעו איך נראה בית המקדש. שהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו מדברים על בית המקדש. יש דיבור על בית המקדש. אתה יודע כמה לשכות יש, כמה שערים יש, דרום, צפון. אתה יודע איפה, לכאן, לכאן, מנוירה בדור, משולחה בן צפון, איפה, כמה, צריך לדעת, יהודי צריך להיות בקי בזה. הקדוש ברוך הוא אמר ליחזקאל, שמתי שמתעסקים בבניין הבית, כאילו בונים את זה. אבל זה לא רק כאילו בונים. אם אתה לא מדבר על זה וזה לא מעניין אותך וזה לא נכנס לתודעה ואתה לא חי את בית המקדש, אתה לא מדבר, אז בוא, אתה אומר, תשמע, יבוא, יבוא, לא יבוא, נחכה. הדיבור בעניין זה והלימוד בעניין זה, זה בעניין הבית. יודעים, שקדוש ברוך הוא רואה שיהודים לא מפסיקים, שיבונו בית המקדש. מזכירים את זה. כמה פעמים ביום אנחנו מזכירים בני ירושלים? ברכת סמבוזן, תפילה, שחרית, מנחה, בלי סוף. מההתעסקות בבניין הבית. בית המקדש זה דבר חיצוני, זה אבנים, העיקר הקדושה זה הרי בלב של בן אדם. אתה שואל שאלה טובה, אתה שואל שאלה... אני לא משנה לי כמה לשחות, אתה אומר לי, כמה רוחב. זה העניין של מודעת לימוד. זה דבר שבית העניין הפנימי זה בעיקר העניין. אתה שואל שאלה יותר טיפשית ממנו. הרבה יותר טיפשית ממנו. ואין ארוך. אני אגיד לך למה. אתה שואל שאלה שזה... הרב... לא, אני קודם יענה את התשובה שלו. אני מסכו לפגוע ביהודי. לא, לא, אני... נו! השאלה, מה השואל? פינחס מנחם, פינחס, פינחס, פינחס. תוכחסידי שרי פינחס מנחם. מה? מה הפירוש? זה מחמאה. פינחס, תוכחסידי שרי, פי פאוט בדיר הזה לחשטוסים. פשטיידניסט, פשטיידניסט. אם הרב לא היה מדבר, אם הקדוש ברוך הוא לא היה אומר שהוא נמצא, אז גם היית חושב על הקדוש ברוך הוא? פספקס, מה זה לך נרש כאיתו? אם הקדוש ברוך הוא לא היה מדבר, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מדבר, שאתה שואל? אתה שואל, אני לא מבין, מה פירוש? רגע, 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 אני לא מבין, לחסיד, רגע, גיל מרצורי, תן לי לדבר, תן לי לדבר, תן לי לדבר, אני לא מבין. לחסיד יש ציור אישי שהוא צריך להסתדר עם הרבה? אני לא מבין, אני לא יודע מה אתה מדבר, אתה מדבר עקום על עקום, כן ככה. יש לי מחשבות שלי, ויש לי תוכנית שלי, עכשיו... מה שאני לא מבין, אני לא יודע כלום, אני לא יודע כלום, אני לא יודע כלום, אם הרב לא היה אומר, היה רב יואל, פעם מישהו התקשר ואמר לו, היה לו יוזר, נשאל אותו, אני רוצה לדבר איתך, אתה יכול להחליף איתך קצת דעות, להחליף איתך עם שאלה, זאת אומרת, אין לי שום דעות, הדעות שלי כתובות בליקוד תסיכס, אין לי דעות, אז מה אתה אומר, יש לי מה שאני מבין, אני לא מבין כלום, אני לא מבין כלום. אני לא מבין כלום, אני לא יודע מה זה תפילין, לא יודע מה זה תפילין. הרב אמר שתפילין, הכוונה שצריכים לראש, ליד, תפילין, לא יודע מה זה תפילין. אז מה זה תפילין? מה שכתוב, אני יודע מה שכתוב, תורה ציווה לנו מוישה. תורה ציווה לנו מוישה, ככה כתוב, תורה ציווה לנו משה. אני לא מבין מה שהשם מדבר. מה שמוישה רבינו מסביר לי מה השם אומר, אני מבין. אני לא מבין לבד מה השם אומר, לבד, מבין את הקודש ברוך הוא לבד. אני צריך את מוישה רבינו רק לקבול, רק לחסידס. א' בייס. למה אתה מסילה זה ליהודים רציניים?
להבין מה שהרב אומר, אנחנו מבינים משהו. לא להבין, אז לכן בשביל להבין אתה אומר, לא, אני יוצא מנקודת הנחה שאין כלום. אני רואה חושך. להבין מה שהרב, להבין מה הרב אמר, אני צריך להבין. אבל כביכול לשאול, אם אני לבד יש לי איזה דעה משלי ואני צריך להסתדר עם זה, אין לי שום דעה משלי, לא מבין כלום, לא יודע שום דבר. אני יודע, צורת א', אתה רוצה משהו משהו, א' זה ככה. מי אמר לי שלא' קוראים, אולי א' זה ב' זה ב' זה א', פיזיש. הכל קיבלתי, מה שאמרו לי לפני זה, אני לא יודע. לעשות להבין מה אמרו לך, מה אמרו לך. למה? סנגדים, הצורת הלימוד זה... מה זה? מרב לא היה אומר אפשר להבין. איזה מי זה? מרב לא היה אומר, לא יודע כלום, לא יודע, אני לא יודע כלום, אני לא יודע כלום, כלום. לא יודע איך ויש גורניש. מה ששמעתי, שמעתי את מה שהרב אמר, זה אמס. מה שלא שמעתי זה נפש הבמיס. מעצמי אני לא, אני אוכל ושוטה ויושן, לא יודע מה זה, מה שמעת, לבד, הוא לבד מסתדר. יש וורט בתל השולם, הוורט הזה צריך קצת לחיים נגיד, אבל זה לא מתאים לכם להגיד אותו, אבל יש וורט בתל השולם של הרב הרשם, תל השולם, הקדמה, תל השולם, הרב הרשם היה מתוועד 3 פעמים בשנה. מתוסקיס לב, שמחת תורה ופורם. יש מזה ספר אחד. בהתוועדויות של הרב רש"ב, כמה שבספרים הוא היה מאוד כזה בסביר, בהתוועדויות צריך גילוס דריידן, הוא היה פתוח. אז בספרים שהיו מוכרים ספרי כאוס בשנים הראשונות, אז היו מוכרים ספר בדולר, $2, יותר השלום היה עולה $12. אז שאלו את הרב, למה זה כזה יקר? אז הוא אמר, מי שמוכן לשלם יקרא את זה, אבל ככה אדם מרגיש שלא כדאי שיקרא את זה. זאת אומרת, אם מישהו צריך להיות חוסית כדי לקרוא להבין מה שכתוב. מה, ליקוט התרא אפשר למכור ב-$5, $6. שנים שהרב רייץ הגיע. אז הוא קבע שהתרא הראשון ימכר במחיר פי 2 על ליקוט התרא ספר כזה עבה. והתרא הראשון בספר כזה, הוא אמר, זה מי שיקנה זה רק מישהו שהוא חוסית ושמוכן לשלם על זה, אבל לא, שלא, אחרים שיקנו את הספרים אחרים, שלא יבינו. התרא הראשון עצמו יש השמוטס. שלא נמצא בפנים, שזה רוזין דה רוזין, רוזין דה רוזין. אבל אני אומר בתיר השול לפני הרוזין דה רוזין, ברוזין, לפני הרוזין דה רוזין זה אי אפשר לדבר על זה אחרי מה שכתוב שם. אבל ברוזין של התיר השול כתוב, החיליק של המסנגד וחוסית כתוב ככה, שמסנגד ויסנור פונדר אבשטר. זה המסנגד, הוא יודע רק מה קדוש ברוך הוא ומעצמו. וחוסית יודע רק מה שהרב אמר. המסנגד ויסנור פונדר אבשטור. פונדר אבשטור אומר עליהם. הוא נמצא ואני, זה שני דברים שבטוח נמצא. הוא ואני. כמו שהוא נמצא ככה, אני נמצא, כמו שאני נמצא ככה, הוא נמצא. דוס ומסנגד ויסנור פונדר אבשטור. זה מה שהוא יודע, הוא יודע רק, הוא יודע רק זה. מה שאתה יודע לבד, מה שאתה יודע לבד. המסנגד מכיר את הקדוש ברוך הוא מעצמו. הוא מכיר את הקדוש ברוך הוא. הוא יכול להסביר מה הקדוש ברוך הוא אמר. כמו שהוא יודע כמה שהוא נמצא, כך הוא יודע כמה הקדוש ברוך הוא נמצא. זאת אומרת, אותו הגדרות שהוא מבין איך שהוא נמצא, במציא שלו, בהספסו שלו, באותו אופן הוא גם יכול להסביר כמה הקדוש ברוך הוא נמצא. אותו דבר, זה אצלו, אני והוא על אותו כביש, הוא למעלה בכביש, אני למטה בכביש, אבל זה כמו שאני בטוח במציאותי שאני נמצא, ככה אני בטוח שהוא נמצא. זהו, אבל זה נופן דרי בשביל, הוא יודע רק, זה מה שהוא יודע. חסיד אומר, אני, מה שאני יודע במציאות אלוקית לא קשורה למציאות שלי לגמרי, במציאות אחרת לגמרי. מה אני יודע, בגלל שאני יודע שהמציאות של אלוקות הנשמה נמצא בתוכי, מה שאמר לי נשום את הצילס, שהוא נמצא עם אלוקות, אני לא נמצא באלוקות, אני נמצא בנפש הבא ושם אני נמצא. יחווה סנור פונדר אבשטר, דווה סנור פונדר אבשטר, כביכול דר אבשטר פונה מונעם יסד השומר, ארמי דר אבשטר בסדר, זה אגרסר יש, הוא יש וכשבור, חסיד יודע זה משהו אחר לגמרי, זה אלוקות זה משהו אחר, ואיך הוא יודע את הדברים? דרך מי שנמצא בעולם אחר לגמרי, לא מי שנמצא פה. הוא יודע העניין אלוקי לא מהדס תחתן שלו, לא מההכרעה שלו, הוא יודע את העניין. אתה יודע מה הבעיה? שאנחנו לא מוכנים להאמין שיש משהו מרומם בעצם. אנחנו רוצים שמשהו מרומם יהיה מרומם ברבון מוגבל. לא מוכנים להאמין שיש משהו מרומם בעצם. לא מוכנים להאמין שיש עניין אלוקות, עניין של אלוקות. אלוקות. לא מאמינים שאלוקות זה בעין ארוך. אלוקות זה בעין ארוך, זה בעין ארוך לגמרי, זה לא מה שאתה מבין. אני אתן דוגמה, אולי דוגמה שהיא... כתוב
כתוב שבבייס ראשון אכלו, בייס ראשון אכלו ביום כיפר. אכלו ביום כיפר. שעל כל מי שתספר סיפור כזה, אז יגיד כמו נו, שם פרטי. ארי. כמו ארי. בייס ראשון, אני אומר, תשמע, זה לא משהו בעל שם שאתה מתכוון, שיאכלו בבייס ראשון. בסדר, יש גבול. יום כיפר לאכול בבייס ראשון, יש גבול. כל טוב יפה. נו, הגיע מוצי יום כיפר, הגיע בסקל, כולך מזומונים לך אל המבוא. למי שתספר את הסיפור הזה, יגיד, תשמע, יש גבול לכל תעלול. בסדר. אתה רוצה להתוועד בערב יום כיפר, זה איך אתה משגס? זה גם שיגעון. ערב יום כיפר, מחת כמפורס וזיצם, זוג טילים, רמד וינט. יש גבול ביום כיפר גם לאכול ולשמוח, ואחר כך עוד לחכות לבסקל, שיגיד, כולו מזומון לך אל המבוא, שהקדוש ברוך הוא, כשבריך הוא גם מצטרף, הוא אומר, ניצחוני, בונה, ניצחוני. בן צופרידן שאכלתם? זה לא היה עובר, בשום בייס דין שלנו זה לא היה עובר. מהגייבד ועד הרייבד. וזה עבר עם כולכם מזומונים לחי אל המבוא. כולכם מזומונים לחי אל המבוא. כל מי שאכל, כל אחד שאמר שם לחיים בפברנגם עם כיפה בסמיקדות, איפה הם מצאו לעשות את ההתוועדות? שכן גוד לא עובד את העבד, ושם הם עשו את הפרבנגן ואכלו. כי על אפה ועל חמוסי כביכול. פרקר, הפוך על הפוך. לא יודעים, ולא כתוב שם שהעמידו בייסדין. אז יש בטור אבן שזה היה על פי נובי, על פי בייסדין. לא משנה, אני לא מעניין אותי איך זה יסתדר על פי הלכה. זה לא משנה, זה ברור שזה היה אויז גיאלטן ביז עצמוס אינסוף. זה היה אויז גיאלטן עד הסוף. לא מסתדר שככה. רבי אומר, אויל וניצחה ניצחה, רבי... אי אפשר לבטל את רבי, להגיד, תשמע, רבי, את גאה תפסעה. רבי אמר אמת, רק הדור לא היה ראוי לזה שזה יגיע עד למטו-מטו. אז נשאר שבפעל ממש תשבוב דוחה את השבת. כן, זה מה שאני רוצה. זה לא אני אוהב להתחיל. זה מה שאני רוצה. לא מה שאני רוצה. זה מה שרבינו הקודש רצה, וזה מה שחסידים עושים השעמי. אם זה כבר נתקע, מה לעשות? זה מה ש... זה מציאות, זה לא... אתה יודע שאנחנו נצליח בזה בסוף? אתה יודע שאנחנו נדחה אותו ונדחה... מילה משטופה אנחנו נדחה אותו עד הסוף, זה לא יהיה. זה זין הזה. זה מה שאנחנו נעשה, אני לא מבין. שיהודים ידברו על ביס המקדוש, שיהודים יבקשו מהקדוש ברוך הוא, אז יהיה איתכה, איתכה ביזנסור. לזה מחכים. שיהיה איתכה, איתכה. זה זין הזה. זה זין איתכה, איתכה. לא רק איתכה. זה זין יום טוב ומועדי. אז השנה הקדוש ברוך הוא מזכה שיש לנו את האפשרות הפי שולחן ערוך גם לפי חכמים וגם לפי אלו ששואלים שאלות, גם לפי דייטום זה ככה. נו, אז מה אתה לא מרוצה? אם השולחן ערוך אומר לך כסוד השלמים בשייטן, אתה לא סומך על השולחן ערוך, זה נשאר סגר אותנו. השולחן ערוך גם לא ידע משהו, השולחן ערוך אומר כסוד השלמים בשייטן. עד כאן בנוגע לשיילה של ידידיין בפנחס מנחם. תגיד נעשה ונחיל. חיל, תשמע, אתה שואל שאלה טובה. אתה אומר, לכאורה... אומרים חיצניס ופנימיס, השערים זה חיצניס. מה, איך אני יודעת חיצניס ופנימיס? מה, איך אני יודע מה זה חיצוני ומה זה פנימי? איך אני יודע? אם אדם יצום כל השנה חוץ מיום כיפר, זה פנימיס או חיצניס? כל השנה הוא צם באב ושלישי ורביעי וצם וזה. זה חיצניס או פנימיס? יש אדם שיום כיפר צם פעם בשנה, כי השם ציווה, זהו, שם ציווה זה... צו אלוקי זה עצמוס אינסוף, אין שאלות הזה. צמים בשמחה וטוב לב כי השם ציווה. יש אדם שצם כל השנה ועושה עבודת השם בפנימיס, צם. מי נמצא יותר בפנימיס ונמצא יותר בחיצניס? זה שצם על פי תורה הוא נמצא בפנימיס, כי זה רצון השם. פנימיס נמדד מה זה רצון השם. מה שהשם לא ציווה זה חיצניס. כשאתה מניח תפילין, אתה לא אומר חגלי תפילין זה חיצניס. חס ושולם. כלומר, אמרו, זה רצון עצמוס אינסוף רוצה את זה. עצמוס אינסוף רוצה את זה? זה לא פנימי, זה נקרא עצמיס. שחיצניס, פנימיס, עצמיס. זה העצם של הרצון האלוקי נמצא במעשה הזה, שעושים אותו כפשוטו, במעשה הזה נמצא עצמוס אינסוף. צמצם שכינוס לבמבה דהורן. שמה? זה המקום שמצאת? בין שני הקרובים, לא, אתה לא יכול קצת, אתם אומרים, להתפשט? כן, בתוך המקדוש, בתוך הזור, בתוך קדש הקדושים. שם, בין שני הקרובים, שם צמצו, שם זה נמנה נמנוע, שם זה מוק מור נמנה מידה, שם זה הגילוי הכי נעלה של הקדוש ברוך הוא. שם דווקא מוק מור, הוא לא יכול להיות בכל מקום. עצמוס זה בלי גבול בגבול. גבול זה גבול. בלי גבול זה גבול של בלי גבול. ועצמוס זה בלי גבול בגבול.
זה עצמס. לא גבול מגביל אותו ולא בלי גבול מגלה אותו. שהבלי גבול נמצא בתוך הגבול, זה גילוי העצמס. בענייננו, שהקדוש ברוך הוא בחר את ירושלים, ובחר את בית המקדש, ובחר שיהיו חמישה או שבעה שערים, ושיהיה האזור כך וכך. יהודים מדברים ודנים בגבולות האלו, זה גבולות שהעצמו שם את האינסוף בתוך הגבולות האלו. זה נקרא בלשון החסידות, אגבול לעצמס. יש הגבלה כי פשוט אתה מוגבל. יש הגבלה כי האינסוף שם את עצמו בתוך גבול, זה חיבור של בלי גבול בגבול. זה הבלי גבול האמיתי, שהוא לא בלי גבול בכלל. הוא בלי גבול בתוך המציאות של הגבול. מוקם אורן אין למיד, מה פה שמוקם אורן למיד? אני לא מבין. אז תגיד שהארון אין לו מידה לכתחילה, והוא הולך והולך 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 והולך. מה אתה צריך להגיד שהארון הוא המסיים וחצי? כמה וחצי. ואחר כך אתה אומר שמודדים רואים שזה לא תופס מקום. תגיד יותר מזה, הארון הקודש פשוט הוא נמשך לכל מקום, הוא תופס את כל החלל, הוא הולך עד אינסוף, אין לו בכלל עניין של גבולות. זה בלי גבול, ובלי גבול הוא גבול. הוא גבול בזה שהוא בלי גבול. והאין סוף האמיתי זה מתי שהבלי גבול מודד את עצמו בגבול, ואז הגבול והבלי גבול נמצאים באותו מקום. הגבול לא מעלים עליו והבלי גבול לא מגלה אותו. זה עצמוס אין סוף, ששם זה נמנע נמנוס. אז ההגבלה שתפילים צריכים להיות פה באמצע שחורות ומרובעות, זה לא הגבלה, זה הגבול עצמי, זה לא עניין של הגבלה. כשיהודים מדברים על מוקם המקדש ועל הגבולות הגשמיים, מדברים על הרצון העצמי של ההגבלה העצמית, שהוא הגביל ורצה שזה יהיה דווקא במוקם זה. הרי אפשר לבנות בית המקדש ולהבדיל חס ושלום במקומות אחרים. אפשר בכלל למצוא כל מיני מקומות, ארץ ישראל ודווקא פה, ודווקא פה ופה במוקם הזה. הרי מצד הרוצן, הרי זה עניין רוחני. אז העניין הרוחני נמצא, אז רוחניס יכול להיות בכל מקום, אז מה זה ואוי המוקם אשר יבחר השם? מה זה? זה בחירה עצמיס. זה בחירה עצמיס שבמקום המוגבל הזה יהיה גילוי של אינסוף. עכשיו, בתוך זה אתה צריך להבין מה החלק הרוחני והפנימי של אותו מקום גשמי שנמצא. אבל דבר ראשון זה הגבול העצמיס. אדם יגיד, תשמע, אני צריך את התפילין השחורות. תפילין בעצם זה עניין של לשבט את עצמי להשם. אז אני משבט את עצמי להשם. כן הנחתי, לא הנחתי, מה צריך את ההגבלה, לקשור את עצמי, העיקר שאני בעצם משבט את המוח והלב להשם, אני קושר את עצמי להשם, אז צריך לקשור עם משהו? אני קושר את עצמי במחשבה, אני כל כולי מרוכז במיימר שמדבר על אחדות השם, אז מה אני צריך לקשור עם תפילין בדיוק כאן, ושיהיה מרובע ובדיוק ליד הלב? הרי כל התוכן זה עניין של עבודת הלב והמוח, לשעבד הלב והמוח על הקדוש ברוך הוא, אני אעבוד על העניין הזה כמו שצריך בפנימיס, אני אעבוד כן תפילין, פחות תפילין, אתה משחק, כן, זה הרי רק סמלים, זה סמל להזכיר לי מה המשמעות הפנימית של הדברים, יש לי את המשמעות הפנימית של הדברים, זה חס ושולם. התפילין, הגשמים שנמצאים על היד ועל הראש, זה עצמוס אינסוף. דבר ראשון נדבר על זה שיהודי צריך להניח תפילין עם עצמו, להניח תפילין עם יהודי שני. כל הפרוטים. כל הפרוטים, אנחנו יודעים שיהודי עם כל הפרוטים. על הדיבוינס, על הדיבוינס. כן, כן, כן. וזה ידבר בהתוועדות, ידבר על זה. אחר כך תגיד לו, תשמע, אתה רוצה שהוא, אתה הצעת לו להניח תפילין, והוא שמר לך, יקם את האף. כנראה שאצלך חסר בשיבוד המוח ולב בפנימיס. אתה מאוד מאדר על המוקם, אבל אתה לא משועבד. תעבוד על השיבוד זה, אז הוא יגיד לך גם כן. אשר יהודי צריך לדבר על העניין שבסמיד, צריך לדעת את הכל. צריך לדבר גם על הלוחס וגם על... שאומרים שצריך להכיר את בית המקדש, זה לא להכיר את בית המקדש ולא לדבר על הפנימיס. כמו שלא לדבר על הפנימיס, זה לא מרחיצניס. מה יהודי צריך לעשות בשבת תשבת? לחיות את בית המקדש. לדבר על זה. על מה? אתה כזה רוצה לדבר רק על הפנימיס? זה דופן פנימיס. בסוף תשאל את הילדים שלך, אבל אתם יודעים, יש עזרא סנושים גם בית המקדש? תורניש זוג, נכנסו שם בסמית, תורניש זוג, נה, יש גם כבוד שם. מגד זוג יש עזרת נשים, ונכנסו והביאו קורבנות. אז זוי, גם נשים הביאו קורבנות. תתפלא לשמוע, זה עבר בבית המקדש. זה עבר. גם גויים הביאו. טוב, זה גם כתוב. לא ידעתי, חשש עם תורניש. היה בכפר חבד איזה זוג שהגיעו מרוסיה. שם ברוסיה לשבת בסוכה היה מסירת נפש ממש. אז נשים לא יכולו לשבת בסוכה, כי היה... אז הוא סיפר לי שפעם משנה שהוא הגיע לארץ, שבנו סוכה, אז אשתו שאלה אותו, הוא אמר לי, הוא היה לו נערות של דמעות.
שאלה אותו, אברום, יחמא גרנגן מסוכן? ברוסיה, הוא אמר, אני אכלתי בסוכה רק בלילה הראשון, בשתיים לפנות בוקר. היה תור להיכנס, הוא הלך אחר כך עד הבוקר הביתה. הוא אמר, אני מבטיח, חיבו את הקבר, הכניש טוב מנופדל. על הלחמנייה שאכלתי שם, הכזית שאכלתי פעם אחת זכיתי לאכול. הוא נסע, היה תור מייכנס לסוכה. אז נסעו, הוא נסע עם רכבת בערב החג, וחיכה בפארק, הוא אמר לה, היה 10 מינוס, היה קור גדול, והוא היה צעיר, אז הוא אמור לו שייכנס בשתיים. התחסו המבוגרים, היה תור כל אחד רבע שעה להיכנס לאכול ולצעות קידוש. אמר, אחר כך חזרתי ברגל, אומר, בן זיכר עובדם, יכניש לו מחיב את הקבר, על החלחמנייה הזאת, יכניש לו מחליטה. אז מה, שהם הגיעו לארץ, והוא בנה סוכה בחצר, אז היא לא ראתה בחיים סוכה, היא נולדה בבית של חסדים, לא ראתה סוכה בחיים. אמר, אברום, יחמגה רנגן ניסוקי, יחמגה רנגן ניסוקי, יחמגה. יהודים, ילדים, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא רואה שהילדים, נוער, יודעים גם על בית המקדש כפשוטי, וגם על בית המקדש הרוחני. מזבח זה הלב, והמנהיר הזה להירת לחוץ, ושיב הסקנה המנהיר הזה ועידס עמידס. בסדר, זה לא אוסטה גנצה שבס, כן, סטיפה ברנגן ויפלדוביס, רדבג, נדפשט, וגנדם. מותר לילדים שיראו את התמונה של בית המקדש, שיראו, כן, ככה בית המקדש נראה. יש לשחות, ויש כזה לשכה, שידעו שיש לשכה עצים, וצור שידעו את זה, לא, זה לא צריך להגיד להם, זה 13 מטר, 10 מטר, שידעו את המושגים, זה הולך לקרוב, הם הולכים להיות שם במקום הזה, שידעו. אחר כך אתה רוצה לדבר על העניין הפנימי, רד בפלדווילס, רד נורווינגנדם, נורווינגנדם, שני הדברים חשובים. אבל מה יותר? כמו שהרב אמר, חיבו את הקבר, לא הולך להיות לו בגלל החזה הישכה לאז, לא בגלל שהגברת שלו ידע אחרי זה שהפסיקה, נכון? נו, אז מה אתה שואל? פנימיוס יותר חשוב. פנימיוס יותר חשוב מתי שיש חיצניס. אם אין חיצניס, אם אדם... יודעים שיש בעיס המקדוש. אם אדם אין לו חיצניס. יודעים שיש בעיס המקדוש. מפה ועד לדעת כל מידס על הלושן, עד איפה צריך להגיע? כמה שיותר. כמה שיותר, כמה שיותר. על הלשכה הרביעית, מה צריך להגיד? אני לא מבין אתכם, אני לא מבין אתכם, לא מבין אתכם, למה אתם מתעקשים על לבנות את בית המקדש? למה אתם מתעקשים? מה אכפת לך שיהודים ידברו על בית המקדש? בוס תזב מורשחר לי, אני לא יודע. מה אתה כזה? אני נלחם איתי, אני מדבר עם הלבנות, לא אל דבר סביב. מה? בוס קריק צריך מתמר, מה אתה מתפקח? סביר לך מה הכוונת. מה אתה מתפקח? אם אנחנו רוצים ללכת על מה יוצא, בוא נלך, נבנה, נעקים, נתקדם. לא מה יוצא, איפה הראש שלך יהיה מונח? לא, אבל עכשיו זה דיון, זה לא הגענו לפה למייסם. שיהודים מדברים על בית המקדש, יהודים מדברים על בית המקדש ודנים על בית המקדש, בין כפשוטוי, בין בחלק הפנימי זה בונה את בית המקדש. שאלה היא מה הרב התכוון, האם זאת אומרת, יש... שתדבר על בית המקדש. לא, זה נושא אחר. דבר על בית המקדש. אתה רוצה לדבר על הפנימי, דבר על הפנימיוס. לדעתי שבקריאת... גם על החיצוני, יש לדבר על בית המקדוש. איזה יפה זה הולך להיות, איזה גדול, איזה מרשים, איזה ניסים היה שם. ויש לדבר על 5 מסעמי על 5 מסעמי, 4 לשוחט ו-135 ו-180. עד איפה אתה רוצה להגיע? כמה שיותר. באיפה? בפנים או בחוץ? כמה שיותר, כמה שיותר. כמה שיותר, כמה שיותר. תדע הכל, תדע הכל. לפי איזה שיטה? כמה שיותר. כמה שיותר. כמה שיותר, אל תפרד, כמה שיותר. שאתה רמב? אם... אני אגיד לך, הבעיה ש... הבעיה... הבעיה היא שאין אמונה תמימה שיהודי מדבר על בית המקדש, הוא בונה את בית המקדש. זה עומד בספק, זה לא... דורץ, אתה לא מאמין שחשבו חומץ שהם מדברים על זה. רגע, בואו נשאל שאלה, שאתה עושה... או מתגבר על איזשהו יצר או משהו כזה, הוא לא בונה את בית המקדש יותר מה שהם מדבר על בית המקדש. המעשים בונים, דווקא הדיבור על בית המקדש, יש איזה ערך מסוים, אבל... אי אפשר לקנות את הכל בזה, אני מאמין שכל התגברות שאדם עושה, כל שתיק איתו ערך הוא באמת בפנימי זה... אני לא יודע מה, אני לא יודע מה אתה סותר את מה שדיברתי. אמרתי, רגע. רגע. המסר של תשע סיומים, המסר של תשע סיומים זה ציפייה ולבנות את בית המקדש. כן, לבנות את בית המקדש. אז לא שמה שאתה לא... מה שאתה מתגבר על היצר, מה השאלה? בוודאי שזה בונה את בית המקדש, מה השאלה? אין בזה ספק. אבל יהודים צריכים להתעסק
עם הדיבור על עניין בית המקדש. אתה אומר ככה, יש לך חתונה, זאת אומרת, אני אהיה יותר טוב לפני החתונה שנדבר על החתונה. שני הדברים צריכים להיות. אתה צריך להיות יותר מנש, יותר להכין את עצמך מבחינה רוחנית, וגם אתה צריך לחשוב על החתונה עצמה. בסדר שם יהיה ככה, יהיה ככה, יהיה ככה, תדבר על זה. שני הדברים חשובים. שהקדוש ברוך הוא... הדבר הזה לא ייתן כלום. הדבר הזה לא ייתן כלום. במשל בכל אופן. דבר הזה לא ייתן. הקדוש ברוך הוא אומר... יש את החלק של הציפייה ויש את החלק של הדיבור הטכני על... רגע, אבל אני לא מבין, אבל כתוב בפירוש שהקדוש ברוך הוא אמר שמי שמתעסק עם, כאילו הוא בונה את בית המקדש, אני לא מבין. אתם מתווכחים ממה שכתוב. מי שעוסק בבניין המקדש, כאילו הוא בונה אותו. כמו שעוסק בטר עשה לו, כאילו יקרבו אלו. הקדוש ברוך הוא אמר ליחס כאילו יססקו בין הבית, ועל די זה לא יהיה בניין בית סיבותן. שיהודים מתעסקים בעניין הזה, בונים. אבל הכל בסדר, שרב יודע שזה חידוש שחסיד נוכל לצורה, פשוט טוב את העניין הזה שתעסק בצורה של הבית. כל רגע נתון נבנה בית המקדש. ממש ככה. ממש ככה, ממש ככה, ודאי, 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 אני לא יודע, אני יודע דבר, אני רוצה להגיד בלבטה שאינפר, אני רוצה להגיד בלבטה שאינפר, לפעמים זה הרבה יותר אמיתי. תשמע, עניין שהוא שלך, אתה מתעסק איתו, עניין שהוא לא שלך, אתה מחפש להיצות לא להתעסק איתו. זה כן. זה חד וחלק, חד וחלק, חס וזרד. אם זה שלך, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא מתגעגע לבית המקדש, אין לו בית. הוא נמצא בגלות, כי אין לו בית המקדש. אתה דן איתי כן לדבר על זה, לא לדבר על זה, כן, אתה אומר, נלמד מה שאתה רוצה. תלמד מה שאתה רוצה, בסדר, תלמד מה שאתה רוצה. אתה כואב לך שאין לו בית, זה נוגע לך, כן. מה אתה עושה? אתה עושה הרבה דברים טובים. תמשיך. לדבר על בית המקדש, לדבר על הבית שלו, זה כן עניין. אתה אומר כל יום שיבון בסמיקדוש, כן אתה, זה אתה כן אומר. אתה חוזר על זה 50 פעם ביום, במעין שולש, ובני ירושלים, בכל מקום אתה מזכיר, ובני ירושלים, ויראות שאני אעשה הרבה מעשים טובים שיבוא הגאולה. אתה אומר לו, ובני ירושלים, כיפשו אותו, זה בניין עירו, כיפשו אותו ממש, את זה אתה מבקש. אתה מבקש, בן שלם שאני אהיה ברוכניס, אני אעשה ככה, אתה אומר, לא שלם, אני רוצה שתבנה את בית המקדש. אתה אומר לשון אבו בירושלים הבנויו, אתה אומר זה ברגעים הכי קדושים, ומתכוונים כי פשוטו עם ממש. דיברתי עם מישהו על איזה עניין, אז הוא אומר, אבל על פי חסידות מבואר, על פי חסידות מבואר, שיש איזה ביור, אמרת לו, תשמע, האם אתה אומר את הביור על פי חסידות, אני שואל אותך גם שקורא לך דבר גשמי, אתה אומר ביורים על פי חסידות? הוא צריך להסביר לי ביור, הוא אומר לי ככה, הוא לא החזיר למישהו כסף, הוא אומר לי, אבל על פי חסידות כתוב שאם לא החזרתי לו, נגזר עליו. את הפלפולים. אמרתי לו, כל הפלפולים זה פלפולים הכל טוב. שזה קורה לך זה גם ככה זה. ראיתי מכתב מהרבא עכשיו, שיהודי כתב לרבא שהוא היה הולך לכל מיני קיבוצים לעשות שיעורים, ולא שילמו לו. לא שילמו לו, את הדמי הנסיעות לא שילמו לו. הוא אומר, אין לי איך, אין לו, היה קפצן, יהודי אמיתי. הוא כתב לרבא, אין לי לראות לנסוע לקיבוץ, הוא נסע מכפר חב"ד, הוא אומר, אין לי. אז הוא אומר לרבא, אני מתפטר ממה שעשיתי. כמובן, הוא עשה את הכל בהתנדבות, אבל היה לו כמה גרושים לנסוע. רבא כתב לו, אני כותב לך ותפרסם את זה לאחרים. אתה כותב לי שלא שילמו לך ואתה אין לך מה לשלם בגשמיס, אני מסכים איתך 100%. ואתה כותב לי שאנשים הבטיחו שיאספו בשביל זה. אני שואל אותך, הרבא כותב לו, כלום מה יעשה בו להיות חו? האם היו מפטרים אותך מפרנסה גשמית? גם היית מקבל את ההתפטרות בכזה כלילות? אם אדם עובד באיזה מקום 10 שנים, מקבל מכתב התפטרות. תשמע, מכתב התפטרות, אני אצטר, פטרות זה יקום לשמה עם פטרום. לא תשמע, אין לי איפה להם מזכורת חודש הבא. הוא הולך דופק עליהם, למה פיטרת אותי? תביא לי פיצויים, מה פתאום פטרות? לא הייתי בסדר, הוא נלחם. כשמדובר על דובר גשמי שנוגע לנו, אף אחד לא עושה לומדס. הוא דורש את העניין כפשוטי וממש, הוא רוצה להכיר את העניין עד הסוף. כשאדם יש בעיה גשמית עם איזה עורך דין או איזה שכן, הוא אומר, תשמע, אני חייב להכיר את החוק, אני חייב להכיר את החוקים. אני לא עורך דין, אני חייב להבין. אתה עורך דין, אתה מבין, אתה תעשה לזה, אפילו לא עורך דין, אני שמעתי שיש כזה סעיף. יש לי שכן שהיה לו כזה בעיה, והוא השתמש בסעיף הזה, הוא אומר, תשמע, אתה אמרת רעיון טוב. אני אבדוק את זה. והוא נכנס לעובי הקורה, כי מדובר שהולכים להוריד לו את המרפסת מהבית, כי הוא יוצא שלא כחוק.
אז הוא בודק בחוקים הכל סבב. הוא לא לומד ברוכניאס להיות יותר אדם טוב שהשכן יוריד את התביעה מהעירייה. מתמול עברדם, פתאום שמדובר על בית המקדוש, למה אתה לא מדבר שאני אעשה מעשים יותר טובים שלא יוריד לי את המרפסת? אני רוצה לראות שיש מישהו שמתי שיש מהעירייה תביעה למרפסת שלו, שגם אז הוא עושה את כל הלומדס ואומר, תשמע, אני לא נכנס כרגע עם יוריד או לא יוריד, זה לא כך משנה. העיקר, אני אעשה מעשים טובים שבזכות זה השכן, שכבר הלשין עליי שלוש הלשנות, שהוא יוריד את הלשנות. פתאום, עבר את הפשטנדיקר, והוא מתקשר, ונושן שוחד פה ושוחד שם, הוא נשמיר את הארנו, נשמיר את האין, הוא נרקר את הוולט. מתאמון, אז רצח וגן באנדרס בינגן, תשמע, תגיד פרק טילים, אתה לא מבין שפרק טילים עוזר יותר מכל עורכי דינים. תראו כל עורכי דינים, תגיד פרק טילים, זה יעזור, אתה תראה, הקדוש ברוך הוא ישמע לך זה. למה אצלך שהשכן שלך ירד לך לחיים, לא עשית פרק טילים, רק פרק טילים? אמרת פרק טילים, אבל יחד עם הפרק טילים, אתה טוב טוב נכנסת בעובי הקורה לסדר את העין. פשוט, פשוט, כי מה שנוגע רוצים לדעת עד הסוף. ומה שלא נוגע לי, אני הכל פותר ברוך מזעניוני. לא, אבל למה אני לא... לפני שאתה מאתגר אותי, תחשוב עלי בדנפש על מה שאמרתי. לא, דברים עמוקים, לא דיברתי בהם. דיברתי בפשטס. כן. אני חושב שצריך לנגן ניגון שהחיצונים יברחו. איזה ניגון? איזה ניגון שיפתח את הלבבות. אני תמיד שרוב החיצונים ברחו. החיצונים אמיתיים עליכם. רק יש לי שאלה, מי ששואל הוא חיצוני? חס ושולם. לא, מי ששואל שאלה בלי תשובה. חס ושולם. מה שאני התכוונתי מקודם שהרב יצא נגד, לא התכוונתי שזה לא צריך לעשות. אני לא יוצא נגד. לא, יש לו דיון, הרב. אני לא יוצא נגד. אני רק בעד. אין צד שני. מה פתאום, אין צד שני. צד שני, צד שלישי. הרב הסביר את הצד שני כל הרבע של האחרונה. בוודאי. מה פתאום? הסברתי אותך מה פתאום. איזה צד שני? לחיים, לחיים. פעם אחת היה איזה מלמד שהגיע פעם לא היה בכל עיר תלמוד תורה. לא היה תלמוד תורה בכל עיר. אז היו לפעמים סוחרים איזה מישהו שיבוא ללמד כמה ילדים בכפר. אז היה פעם איזה יהודי שהלך לאיזה כפר ללמד כמה ילדים. היה אנשים פשוטים. הוא לימד את הילדים, עברי ומשניות וכו'. והיה נוסע משבת לשבת לבית, והיה חוזר לעיר, לכפר, מהעיר לכפר. האנשים בכפר היו אנשים פשוטים מאוד. היו פשוטים כאלו שאפילו לא ידעו לקרוא עברי. לא ידעו לקרוא, היו מתפעלים ביידיש, בעל פה. אז אחד מהעבודות שהיה של המלמד, מלבד מה שהוא היה מלמד את הילדים, אחד העבודות של המלמד היה שאם מגיע מכתב לכפר פעם ביובל, מגיע מכתב לכפר,
אז המלמד היה צריך לקרוא את המכתב להורים של הילדים. והיא היום קרה, הגיע איזה מכתב לבית של אחד מהילדים שהמלמד לימד. אז המלמד קיבל, האבא קיבל מכתב, הוא מאוד שמח, זה היה חידוש. קבל מכתב פעם בכפר, זה היה. אז הוא מהר רץ לשאול מי שלח את המכתב, הוא לא ידע לקרוא. אז הוא שלח את המכתב הוא הביא את המכתב למלמד, שם לא מדיפה. המלמד פותח את המכתב, והוא רואה שרחמון לצלם המכתב כתוב שהאבא של הכפרי הזה שהוא מלמד את הילדים שלו, אבא שלו עבר לעולם שכולו טוב, והוא צריך לשבת שיבה. הוא קורא את המכתב, מה הוא עושה עכשיו? הוא התחיל לקרוא את המכתב, הוא לא ידע מה הולך לקרוא בהמשך המכתב. הוא קורא את המכתב ופתאום, הוא רק קורא את המכתב הזה, הוא קורא שזה, הוא לא הכין את עצמו, אז הכפרי התעלף. התעלף על המקום, מודים לו, פתאום אבא שלנו נפטר, וזהו, היה התעלף לגמרי, הוא נכנס לזה, העירו אותו, וזה, בקיצור, אמרו לו מה צריך לעשות, ושיבה וכולו וכולו, ו... אז פעם בהתוועדות, הרבי סיפר בשם משפיע, זה סיפור שלו מהרבי, הרבי הזכיר את הסיפור, שהיה פעם משפיע, שאל שאלה מעניינת, לא מבין. המלמד הרי היה כזה בקי, היה דע לא רק ללמד עברי וחומש ומשנה, אפילו ידע לקרוא בלי ניקוד. הכפרי היה כזה איש פשוט. מי יש לו הבנה יותר עמוקה? למלמד. הכפרי הרי אפילו לא ידע לקרוא עברי. אז על פי הסדר היה צריך להיות שהמלמד שקורא את זה מיד, היה צריך, הוא הרי בלסקולה, בלמייבין, הוא ידע לקרוא. הוא היה צריך להתעלף ראשון. והכפרי הזה שאפילו לקרוא עברית לא יודע, היה צריך להתעלף אולי אחרי זה. אבל איפכם מסתבר. המלמד שהיה כזה מפותח לקרא את המכתב איזה תרץ יספוש וסיזניש זין תתה, שזה לא אבא שלך, יש לך את כל ההסברים שבעולם, סיזניש דין תתה, סידין תת משתוק עם הסבר, סידין תתה סידיר נגר, סידין תתה סאלץ נגר, זוך סישקין הסברים מתירוצים. אתה לא מחפש הסברים להתחמק מהעניין, אתה אומר, בסדר, ראין, וודו ויז, רד בגמביס המקדוש, ויז ראין על פי זה, רד על פי זה, רד על פי קבולה, רד על פי קבולה, רד וודו ויז, או ברד בגמביס המקדוש, זוכר שכינה, רויז דרם פונדן, רד וודו ויז, אני זוכר שהרב דיבר על תפילין, אנשים הייתי, למה הרב תפילין, למה תפילין תחלו אותו, הרב אמר, יש לך טיינס שתפילין לא בחרתי טוב? נשאר לך אותו פריש בייס מצווס, תעשה אתה מבצע על מי זה, על מצווה אחרת. שנוח תופיש בייס, לא לקחתי מבצע תפילין, השארתי לך עוד 612, תבחר מזה. אתה רוצה לדבר על בייס המקדוש בכיוון אחר, רד, אתה רוצה לנצח את היצרור הבטיס היום, תנצח, טוב את הוויז, אבל זו זין דין תתה, עשי דין תתה זוך תשכין תירוצים, וזוך תשכין הסברים, עשי דין תתה, המרפסת שלך, אתה מחפש לדעת את כל הדברים, איך לסדר אותם. כשהמרפסת היא לא שלך, אז יש הסברים, ההר, עוד הרעין, בסוף הוא לא מדבר על בייס המקדוש לגמרי. נישטר, רטיש וגנדן. בכלל, דגן צרינר ניש גיירס. ובכלל, הוא רוצה לשבת ללמוד בשבת, דף היום מבב לירושלים. בכלל, בסדר. שהמקובלים בבית המקדש יקורנו על מקדש שינה. בסדר, בינתיים, איך הוא יהיה אחי כדוסוי? איז רד נשתל פיפשד, רד נשתל פרסיד, איז רד תרזכו, איז פונה לזית מיטה לתירוצים. הוא לא קורא לילד בשמו. הנקודה היא, זה נידן תתה. זה לא העניין שלך, זה לא נוגע לך, זה לא החיים שלך, אתה לא מדבר על זה, זה לא המבוקה שלך. ושזה בסמידה שיהיה מבוקה שלנו, זה אבוידה. זה עבודה לכל אחד מאיתנו, שבית המקדש יהיה מבוקה שלנו, שהמילים שיבונה בסמיקדוש נאמר אותם פעם בשבוע בכוון הסלב מתעקבץ נשנור נוסח, זה עבודה לכל בן אדם נורמלי. כשאתה נמצא 1900 שנה בבית ויש לך ברוך השם מה לאכול ומה לשתות ולקדוש ברוך הוא אין בית, שיסתדר. ושזה יהפוך להיות, שזה יהפוך להיות מבוקש שלך, ושיהיה לך, איך אומרים, שיבונו בסמידו, זה סטרחטנו נגדם, מתארנסקייט, ובגלל זה תעשה ככה, לא משנה. או בסידן תתה, זה נוגע לך, זה עבודה לכל אחד מאיתנו, ועבודה לא פשוטה.
זה דורש מאדם פנימיות. זה דורש מאדם הסתכלות פנימית על בריאת העולם, על הכוונה בבריאת העולם, על כל העניין של קורבנות. זה דורש משהו אמיתי ופנימי. זה דורש שאדם יבין שמה שלומדו בפינחס ובכל הקורבנות, זה עניין אמיתי שזה רוץ נעצמוס, ושאין קורבנות אז הקדוש ברוך הוא בבעיה. הוא בבעיה. והבעיות שלו הן בעיות שלי. הן בעיות שלי, וכן, וצריך ללמוד לבית המקדש ולסחוב כבש. לסחוב או לקנות שם כבש, אני לא יודע איך זה הולך, אבל צריך לעשות, זה חלק מהרצון השם. אותו רצון השם שרוצה שנדבר על ממלא וסובב בהתוועדות חסידית, ושנתוועד ונדבר על פנימיס ועל זה, אותו הקדוש ברוך הוא רוצה שפשוט נצטרך להביא פעם כבש ופעם זה, זה רצוני. למה ואיך? תלמד בליקוט התורה למה. תלמד בחסיד שלום, תלמד על פי פשט, אבל לפעמים זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה כמו שהוא רוצה את התפילין שחורות באמצע הראש, וזה הוא רוצה גם. אתה רוצה לדבר על הכוון הפנימי שזה? דבר על הכוון הפנימי. אתה רוצה לדבר על פירוכניס? דבר על פירוכניס. אבל שזה יהיה עניין שלך. שזה יהיה עניין שלך, ואל תפחד לדבר על זה, ולדבר על זה בכל רעש גודל. זה נוגע, צריך לדבר על זה, זה ככה יהיה, ולזכיר, ועוד פעם, שזה לא יהיה נוסח, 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 יש בסידור. כשמגיע תשעת הימים, נזכרים שבית המקדש חרב מפני חטאינו, אנחנו רוצים להתעסק בבניין, מחפשים כל הקונצים, כל הקונצים. יש לך קונץ לדבר על זה על פרסיד? פרסיד, בסדר. יש לך קונץ לעשות קונץ? עושה קונצים אחר? בסדר, זה. אני לא דוחה שום קונץ. כל קונץ שנובע ממקום שזה בעיה שלי, זה קונץ שהוא מתקבל. זה קונץ שהוא מתקבל. וקונצים שהתורה אומרת, שהעסק בתר עשה לו כאילו יקרים אלו, וכל זה, תר עשה לו על פי פשט, על פי רמז, על פי דרוש, על פי אגוד, על פי ודוביס, מה שאתה רוצה. כמו יציאת מצרים, אתה יכול לדבר לילדים על פי פשט, והם יודעים, אתה יכול לדבר רוחניס, אתה יכול לדבר מה, תלוי איפה שאתה נמצא, פעם צריך לדבר על פי פשט, פעם זה רבי פנימיס, זה תלוי לפי המקום והמצב שנמצאים. אתה לא תבוא תספר לצילי שהיד, נתה היה מקס דם. הוא יודע שהיה מקס דם, אבל אם הוא לא יודע שהיה מקס דם, זה לא שהיה מקס דם. ואם הוא לא יודע כמה לשכות היו בעזרה, אני מספר לו שהיה, שהיה שהידה. אם הוא יודע, כל מיני, תשמע, מה זה לשכס העצים? מה זה לשכס העצים? למה עץ? למה זה נקרא? ולמה זה נספר? תביאו לו את פי פנימיס. אבל אם אני רגע לך, לא ידעתי שיש כזה לשכה אפילו. לא ידעתי שיש עשר מקס. נורמלי ש99.9 מהאנשים שהם ליל הסדר, יודעים שיש עשר מקס, רובם ככולם. אז אתה אומר, תשמע, יש כזה פירוש, זה כזה עניין, דם זה חמימס, צפרדע זה קריר, אז אתה מסביר לו יותר בפנימס, וכולו וכולו, וזה מה שמדברים, כי בדרך כלל 95% מהיש מליל הסדר יודעים את העניין של הפשט, אז עוברים לרובד יותר עמוק, וגם את הפשט מזכירים. גם הגודל שבגדולים קורא את הגודל על פי פשט, זה חלק ממצווה, הוא מקיים בזה מצווה, ושם העצמוס נמצא, שהוא קורא את הגודל על פי פשט, שם נמצא העצמוס. אחר כך הוא מדבר על פי פנימיס וכו' וכו' את העניין, זה לא בא בכלל לשני. בבית המקדש לצערנו, יש כאלו שהרבה יהודים יראים ושלמים, שעובדים את השם באמס ומחכים לגאולה באמס, יש דברים שלא יודעים אפילו על פי פשט, דברים יסודיים, לא את המידסים לפי השיטה, אפילו סתם, לדעת פחות או יותר יכולים את הציור, מה יעבר, זה לא יודע. אז אפשר לדבר על זה, אפשר להכיר את זה. אני אמרתי, שמע, אני רוצה יותר מפרסיד. בסדר, יש ספרים בלי סוף על הפנימי של הים וכו', אתה רוצה יותר על זה? תקיד יותר על זה, בסדר, אתה יותר איש שנמשך לחלק הפנימי. מה בחלק הפנימי? חלק הדרוש, חלק הדרוש, בסדר. אבל זה קצת לא דומה, הידיעה שלנו ביציאת מצרים ובעובדות. והחוסר הידיעה שלנו בעניינים מהותיים בבית המקדש, לא פרטי פרטי פרוטים. אפילו סתם אומרים לדעת מה ואיך פשטוס. אתה שואל מישהו, אתה יודע, עם השערים של הרב, סתם אפילו המינימום שאתה אומרים קצת חמורים לדעת, הוא לא יודע גם. אז אם ידבר על זה ויזכיר את זה, אז זה כזה אבון חמור. אחר כך תשמע, אבל פי חסידס מדובר, שבסמי קדוש זה משהו, זה שהוא עשה שכינה ויש פה זה וזה. בסדר, פסיד דסטירה, אני לא מבין. פסיד דסטירה, כי ביוחד דוס יא ודוס ניש, דוס יא ודוס ניש, רד או פלס. רד על פי פשעת, על פי רם, רד, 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 אבי רד. העיקר שזה יהיה שלנו ונדבר על זה, שלמעלה ישמעו שאנחנו לא אומרים נוסח, מרת וגנדם, מרת וגנדם, מרת, מרת, זה נוגע לנו, מדברים על זה, בכזה סגנון, בכזה סגנון, מרת, נשמזוק את זה, עושה את זה, על זה, רק על זה דובר. הסגנון, כל אחד יודע שבנפשי, התורה רחבה ואנשים רחבים, כל אחד יכול למצוא את הכיוון שהוא מרגיש יותר, יותר נעים לדבר על זה. שיבון בסמי דוש מירום ביום תנו וסתקנו וסלוסך שיבון בסמי דוש מירום ביום תנו וסתקנו
סרוס היי שיבונן הנקודה, נגיד נערב שבס, יום טוב שחול בשבס, נגיד בבית שיכינו בו יפנחר לגמרי. מה שהכינו, לא, מה שהכינו עד חווה אפשר שבס, אי צריך אפילו יום טוב. הוא צריך להכין אבל שהרק יגיד לו אבל שוכן לצום, הוא יכול לצאת מפה אחרת, זה יפה לך עליך. למה? עד שבס אתה יכול שלא לצום. ברור. בינתיים התוכנית שלא צמים. בינתיים התוכנית שלא צמים. רגע, אתה קונה אבל דברים לצום ביום שישי, זה בעיה. אם אתה קונה, אתה כאילו... קונה דברים לצום, מה קונים לצום? יש כאלה קינס שפרסמו קינות באותיות מהירות מסומכות ליבה. עשיתם הסכת. אני לא יודע מה, אין לי שום סקס השבת, אין לי. יש לי סודו שלי, יש לי מטפה ברמי. שלוימן, שלוימן אמר לך שם. אין לי סודו מפסקת, יש לא זה מזה. סודו מפסקת? סודו, סודו שלי, יש לי מטפה ברמי. השבת עוברים שלי שלי? זיכר! ועשי סודו שלי. סודו שלי, יש לי שייטי, יום טל, אסטמן. זה כמו שלא הבנו. לא הבנו שהרב אמר שהם מגיעים לקבר של הילד, שלא אוכלים אותו יום, לא הבנו חיפה נמשך לי באותו יום. קחת את הסוס, לא הבנו זולך. לא מתפלים שחיס? באותו יום לא אוכלים לפני שחיס? רק שותים. באותו יום לא אוכלים? אז איך מתפלים? לא מתפללים, זה לא תפילה. זה לא הבנו, זה עובד, אבל בסדר. שבס גיט יום טוב. שבס גיט יום טוב. פברינגן שבס גשמק, אתה צריך לעשות ישראל בשבת מרפיכה, שיש שיעור בשטיבל על ביס המקדוש. בספסמס, למצוא בספסמס מאחור ביס המקדוש. לא יכול להיות. יש כן נצא. יש בספסמס. לא יכול להיות. לא, נשתיק על ביס המקדוש, ספסמס, רד, העניין. יחיל, יחיל. מה השאלה? ברור, ברור שיש, בלי ספק. חבר, פברינגן ונדם, רדמינגן ונדם. גם בבית לדבר על זה, מה מתביישים? קדוש ברוך הוא ישמע שעוד יהודים מדבר, עוד אחד, עוד אחד. זה היה בשביל להדגיע.